ונאמר עכשיו שלום לנועם אמיר, כתבנו הצבאי. אז אתמול אחרי שליברמן הודיע שאת הירי ביצע חיזבאללה, מעורר ויכוח או סערה בין בכירי המערכת כן, הצבאית. כן, הרבה עסקו ביממה האחרונה בשאלה למה ליברמן אמר את זה. מאיפה ליברמן מביא את המידע הזה שלא רק חיזבאללה הוא זה ששיגר את הרקטות ביום שישי לפנות בוקר, אלא גם זה בהוראה ישירה של חסן נסראללה. עכשיו נתחיל קודם כל בעובדות. קודם כל, העובדות אומרות שהרקטות האלה שוגרו מאזור שנמצא בשליטתו של אסד. המידע המודיעיני שיש היום בידי מערכת הביטחון הוא שאסד לא ידע, הוא לא נתן את ההוראה לשיגור הזה. זאת אומרת, איזשהו גוף סורר בתוך הארגון שלו ביצע את הירי הזה. הסבירות הגבוהה היא שבאמת מדובר באנשי חיזבאללה שלקחו את החוק לידיים וביצעו את הירי הזה. האם נסראללה נתן את ההוראה או לא את ההוראה, על זה הוויכוח הגדול. כלומר, אי אפשר בנחרצות להחליט. בדיוק, אי אפשר. הדברים של ליברמן מאוד הגיוניים. צריך להגיד את האמת, הדברים שיכול להיות שהוא פרשן פרשנות משלו, הוא כבר ממוצאי שבת רוצה לדעת מה קרה שם, הוא בא מוכן אתמול למושב החורף של הכנסת, הביא איתו שתי כותרות, הם באמת תפסו את תשומת הלב הציבורית, והוא רצה לתת אותן, והוא נתן אותן. עכשיו השאלה הגדולה שנשאלת היא לא למה ליברמן אמר את זה, למה בצהל תדרכו עיתונאים שליברמן לקח את זה מפרשנות אישית שלו, למה כן. צהל לא נתן גיבוי לשר הביטחון שלו, גם שר הביטחון שלו המציא לעצמו פרשנות משל עצמו. התשובה המקצועית שמקבלים לשאלה הזו היא כי האמירות של שר ביטחון שמאשימות את חסן נסראללה שהוא לקח את החוק הידיים מתחת לידיו של אסד וביצע הירי לגבול הצפון, הן אמירות מסוכנות. אני לא קונה את הפרשנות הזו, כן. אני חושב שיש פה איזושהי מערכת שבשנה וחצי הראתה לנו זוגיות מאוד מרשימה בין צהל לבין אביגדור ליברמן שעבר ניתוח לקיצור פתיל, ויש לי תחושה שהמערכת הזאת עלתה על סרטון, ואני חושב שאני גם יודע למה, והתשובה היא אלאור עזריה. כן. ליברמן נותן גב לאלאור עזריה, בניגוד לעמדת צהל, בניגוד לעמדת הפצר, בניגוד לעמדת ראש אכ"א ובניגוד לעמדת הרמטכ"ל, הדבר הזה לא עושה טוב בצהל. כן. לפחות לטענתם.